אנחנו רוצים לבצע ולידציה עבור put בכדי להצליח לבדוק בכלל את העדכון המלא. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לשכפל אחרי שיש לנו את התשתית הזאת שעשינו בפוסט, מאוד קל לנו לשכפל את זה. יש לנו פה product נקודה ונגדיר put validation. סכמה, ונחשוב מה בעצם צריך שיהיה לנו כאן עבור ולידציה של פוט. אז קודם כל, בעדכון מלא, חובה לתת ID. אז יש לנו פה joy.number.require. כבר אנחנו רואים שיש פה משהו שהוא שונה, לכן היה חשוב לנו לבצע את החלוקה הזאת. ב. אנחנו לא מוכנים שיהיה לנו פחות מבוא נניח 1, המינימום זה 1, או 0, או לא משנה מה. בוא נגיד ש... אנחנו נגדיר שהמינימום הוא 0, זה בסדר. מקסימום לא הייתי מגדיר ל-ID, כי אני לא יודע כמה המקסימום שיכול להיות. מיליון, מיליארד, לא משנה לי כרגע. name, חובה לתת לי אותו. price, חובה לתת לי. סטוק, חובה לתת. ובנוסף, המינימום והמקסימום תקפים גם ל-name בעדכון. המינימום והמקסימום תקפים גם ל-price בעדכון, 0 עד 1000. ובואו נניח 0 עד 10,000. זה אומר שלא הגיוני שלא יביאו לי name כשעושים עדכון מלא, או שיביאו לי מחיר שלילי כשעושים עדכון מלא. אז יש לנו פה את ה-put validation schema, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לשכפל את הפונקציה הזאת, ואנחנו רוצים to validate put. כאן אנחנו רוצים את put validation schema. אבורט ארלי כמובן, וכל היתר אותו הדבר. אז יש לנו כאן, error, details, map, תביא לי את כל ההודעות שגיאה. עכשיו אנחנו רוצים לשלב את זה בראוט המתאים. יש לנו פה את הראוט של הפוט, בואו נרווח פה טיפה, ויש לנו כאן... בין היצירה של האובייקט לבין שליחת האובייקט לדייטאבייס שלנו כביכול, פה אני רוצה לבצע את הבדיקה, האמת שזה ממש דומה לבדיקה הזאת אז בואו רגע נעתיק את הבדיקה, נדביק פה ובמקום לקרוא לוולידייט פוסט נקרא לוולידייט פוט ואז הבדיקה כאן היא אחרת כי לדוגמה כן אמור להיות לי פה איזשהו ID מספרי גוד אז הנה יש לנו כרגע את הוולידציה לגבי הפוט עצמו. בואו אנחנו רוצים לבדוק את זה רגע.